מיטל? מה? למה יש לך גרניומים בכיס? אין לי מושג. את יודעת, פרחים לא נכנסים סתם בעצמם לכיס. לא יודעת, אודי, ישבתי על איזה שיח. מה? ישבת על שיח גרניומים? מה, את קיפוד? מה את רוצה? אז בשביל זה חיבקת אותי? בשביל למרוח עליי את הפרח שאני אלרגי אליו? למה שאני אעשה דבר כזה? לא יודע. אולי כדי שהדייט שלי יארס? כן. רציתי שהוא יארס. אבל למה? כי... אני לא חושבת שהיפת הזו מספיק טובה בשבילך. מי את שתחליטי בשבילי דבר כזה? את החלטת כאילו להרוס לי את החיים? לא, אני פשוט רציתי אני לא רוצה לשמוע אותך. אל תברי איתי ואל תקרבי אליי.